אני עופר גבעון ואני שמח לארח את ערן אליהו בשרשרת גברים בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555. ערן, איזה כיף שאתה כאן, שאני כאן, שאנחנו מקיימים את השיחה הזאת. לגמרי. גילוי נאות שאנחנו חברים כבר 20 שנה, חברים טובים, הכרנו בצבא ונהפכנו לחברים ממש בצד השני של העולם במקסיקו, כשנתקלתי בך במקרה ברחוב של זיקתלה. אמ, אז אני רוצה להתחיל את השיחה הזאת באיזושהי התכווננות, לפחות מבחינתי, שהכי חשוב בשבילי, וגם שאתה תרגיש את זה, שאנחנו בחיבור עצמי, שכל מה שקורה בשיחה הזאת הוא מדויק, נכון לנו, ואפשר לעשות את זה אם באמת נהיה באיזשהו מצב תודעתי שפחות חושב על שהרעיון הזה צריך להיות מוצלח, שאנחנו צריכים לדבר על משהו מסוים, והעיקר שאני ואתה נצליח לדבר, ללמוד משהו אחד על השני, ובתקווה שעוד כמה לבבות ישמעו אותנו ויקבלו מזה גם משהו. אני אוהב אותך, אח. אמן. אמן. איזה כיף יש איזה, שהבאת את זה. לגמרי, יש איזה משפט, עשיתי קורס כתיבה לפני כמה זמן, והמסר שלו היה שאנחנו לא חייבים להיות טובים בדברים שאנחנו עושים, אבל חשוב שנהיה בטוב כשאנחנו עושים אותם. והמשפט הזה הפך ממש לנר לרגליי, וזה משנה לי את כל איך שאני מגיע למקומות מלחיצים. אני אומר לעצמי, אני לא צריך להיות טוב, אני צריך להיות בטוב. ההוויה שאתה בה נמצא, לגמרי. ממש. אז נראה לי שנתחיל באיזושהי הצגה עצמית. אני בשום פנים ואופן לא אצליח להציג אותך, כי אתה כל כך הרבה דברים, ויש לך כל כך הרבה כובעים, אז אני בכלל לא אנסה, ואני אתן לך את הכבוד להציג את עצמך. האמת שחשבתי על זה, איך אני כאילו שם את זה בתוך משפטים, איך לכתוב את זה, אז הייתי איך אומר. עושים את זה? איך מציגים? זה כל כך תמיד... אני חושב שכולנו היום, זה משהו מאוד נפוץ. נכון שיש אנשים שהם חוקרים איזה תחום אחד ומאוד מאסטרים בו וכזה, ויש אנשים שהם יותר רחבים. עם זאת, אני כאילו חושב שכולם הם גם עושים עוד דברים. לדוגמה, אני גם איש משפחה, זה אחד ההגדרות הראשונות שאני אגיד. אני אגיד גם איש חינוך, למרות שבפועל היום אני לא מתעסק בחינוך קלאסי, אלא דווקא בצורות אחרות. אני אגיד שאני עוסק בנדל"ן, אני אגיד שאני גם בעל חוש יזמי מפותח ואוהב לקחת את היזמות קדימה וכל הזמן חושב מה עוד אפשר לעשות. אני מנחה מעגלים וגם מגשר, אם צריך לצמצם. בקטנה, כן, ממש כן. לא הרבה דברים בכלל. לא. יש משהו שאתה מרגיש שיותר מגדיר אותך, או שאתה באמת, זה מי שאתה, הרב גוניות הזאת? אז אני באמת הבנתי שאולי המשותף בהכל, אפרופו הפתיחה שלך, זה שאני רוצה להביא טוב לעולם. אני רוצה לעשות טוב. ואני מחפש פלטפורמות שאני בהן יכול להביא את הטוב הזה. כמובן, בשנים האחרונות אני שם דגש הרבה יותר משמעותי גם על הכלכלה ועל העסקיות של הדברים האלה, כי המון שנים הייתי עושה טוב גם בלי לקבל כסף, והיום אני כבר בתהליך ארוך שאני צריך לאזן את הדבר הזה וליצור הרבה יותר כסף. קודם כל בשבילי ובשביל התא המשפחתי שלי, ובפועל בסוף בשביל שאני אוכל להמשיך לעשות טוב. אז אני גם חושב שזה אחד הדברים שהייתי שמח להעביר הלאה. זאת אומרת, הרצון הוא לעשות טוב דרך העשייה שלנו. זה משנה מה אנחנו עושים, זה משנה כאילו שיהיה לנו את המקצוע המדויק הזה שבו נצליח להעביר את הטוב, או שפשוט אם אנחנו במיינדסט הנכון, זה לא משנה מה אנחנו עושים,
כל דבר ישרת את המטרה הזאת. אני ממש מתחבר לזה, שאני לגמרי מאמין שאם אנחנו, אפרופו הוויה, בהוויה הנכונה, אנחנו יכולים לעשות טוב, בכל מקום שאנחנו נמצאים בו. ותגיד, אנחנו לא נמצאים סתם במקום, אני חושב שאנחנו נולדנו ואנחנו גרים במדינה כל כך מורכבת, שצריכה כל כך הרבה ריפוי, אנחנו מנהלים את השיחה הזאת בימים כל כך אמ, קשים, מאתגרים למדינה, לחברה. יש משהו שאתה מרגיש שדרוש ריפוי באופן מיוחד במקום הזה שאנחנו